היי נוגה, מה שלומך? היי, בסדר. עשי לנו איזה משהו ליצני. טוב, אז שמעתי שאת ליצנית רפואית כאן בבית חולים דנה. נכון. שזה בית חולים לילדים. ובואי תספרי לי ככה, מה זה ליצנות רפואית? קודם כל זה התחיל מהליצן, שהליצן זה דמות הכי קדומה, בוא נגיד ככה, בתיאטרון. שהיא הייתה הולכת ברחובות ועושה הצגות ובעצם מתחברת לאנשים ועושה להם בעצם מראה על החיים שלהם דרך הליצן. וההשתלבות בעצם של ליצן בבית חולים זה בעצם לעשות את הקריצה הזאת של הדמות הזאת שהיא הכי לא קונבנציונלית בממסד כל כך רציני. ואתם יודעים, כאילו תמיד הממסד רפואי, מה יותר רציני מזה? ובעצם להיות האתנחתה הזאת שדרכה אתה, גם אפשר רגע לזכור שהכל בסדר, וגם עם הילדים, זה נותן להם המון כוח. אז מה תפקידך פה בבית חולים דנה? אני עובדת ביחד עם דוקטור רונית לובצקי, שהיא מנהלת מחלקת ילדים, ופרופסור דרור מנדל, שהוא מנהל אגף הילדים. ובנוסף אני מנהלת ביחד עם תמי זמיר, מנהלת הסיעוד, את פרויקט רופא חלום, שזה כ8 ליצנים. ליצנות רפואית זה לגמרי מקצוע. לגמרי, כן. אני בהחלט מאמינה בזה כמקצוע. אני מאוד מקווה שבאיזשהו שלב בתי החולים יראו את הליצן כחלק מצוות עובד כמו רופא ואחות. רגע, אז אתה בן 9? בן כמה? בן 6? וואי, אתה נראה 9, נשבעת. אתה נראה 7 שהוא כמו 9. את חושבת שבלי ליצנות רפואית הבית חולים הזה היה נראה אחרת? אני חושבת שליצנות רפואית תורמת לעבודה השוטפת עם ילדים. הם לא מנתחים או משהו, הם תורמים להפיג את הכאב, הם תורמים לעשות ביצועים לילדים בצורה יותר קלה. זה היה נראה אולי קצת פחות שמח, אבל בהחלט הטיפול הרפואי היה מתקיים. היה אבא של אופיר החמודה. בוא תספר לי איך ליצנות רפואית עוזרת לילדים החולים, בתור אבא של ילדה שנמצאת פה. בגדול אנחנו מבלים פה מהבוקר עד הלילה כבר כמה ימים טובים, וכל הופעה ליצנים, ט"ו בשבט, כל ההפעלות שעושים להם, אז סך הכל היא נהנית פה. מעבירה את הימים בכיף, ונראה לי מבחינתה היא לא חוזרת הביתה כל כך מהר. זה דבר מאוד לא רגיל ולא בנאלי, וזה דבר מאוד מקסים בעיניי. מה את חושבת על זה מהנקודת מבט שלך? אחרי עבודת שטח לא קטנה, אנחנו הגענו למצב שהצוות הרפואי בא ומבקש את הליצן, רואה אותו כחלק מחדרי טיפולים, מחדרי ניתוח, מהכנה לניתוח, ממיון. יש לנו בבית החולים 8 ליצנים שאנחנו עושים להם סידור עבודה. עכשיו, אתם נשואות. אני עשיתי בייביסיטר על רבין. אני? על רבין. על רבין? תשמעי.